אם יש קציץ בשר שזורם עם ירוק. אמרתי בשביל זה צריך אחד מיוחד, לא סתם קציצה של כל אחד. אז הלכנו ונסענו וחיפשנו ולא מצאנו, אז גם טסנו וגם שתנו ועדיין לא מצאנו כלום. ומי אנחנו בכלל שנחליט איזה המבורגר הכי להיט? נימי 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 ושרמר זולל או מלון. יום אחד בבוקר רציתי לבדוק אם יש קציץ בשר שמגניב עם קוק. אמרתי בשביל זה צריך אחד מיוחד, אחד ששרמר יעשה ביד. אז הלכנו ונסענו וחיפשנו ולא מצאנו, אז גם טסנו וגם שתנו ועדיין לא מצאנו כלום. ומי אנחנו בכלל שנחליט איזה המבורגר הכי להיט? נימי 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 ושרמר מנפח בלון. יום אחד אלוהים ירד מהשמיים והביא לשרמר קציץ בשר שנראה כל כך מדהים, נצץ וזהר וריח כל כך מדהים ששרמר נתן בו ביס. אפילו אלוהים לא יכול להחליט איזה המבורגר הכי מדליק. נימי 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 ושרמר רוקד לא עירום בלי לבניו עם אזור חלציו חצוף כביום היוולדו.